כנראה רובכם מכירים את מובילאיי בתור המצלמה בקדמת הרכב שמקרה של תאונה אפשרות. נכון, מובילאיי זה הצפצוף הזה. אז מצפצפת כשלא שומרים מרחק או סוטים מהנתיב, אבל בעצם במובילאיי היום אנחנו עושים דברים מדהימים אחרים. אז אולי ראיתם שיש לנו סטאפ של מצלמות לא רק מקדימה ברכב, אלא מסביב לכל הרכב, שמייצרות תמונות עולם של 360 מעלות. אפשר לראות פה נסיעה בכיכר מ... או אפילו שחזור של כל התלת מימד של הסצנה מסביב מתוך המצלמות, מה שאנחנו קוראים וידאר, שזה כמו לידאר, אבל בעצם כל הדבר הזה הוא רק מהתמונות. אולי ראיתם סרטונים של הרכב האוטונומי של מובילאיי, נוסע לבד ומתמודד עם אתגרי התנועה בירושלים, במינכן, בדטרויט ועוד לא מעט מקומות בעולם. אבל אני רוצה לחשוף אתכם היום למשהו קצת שונה שאנחנו עושים במובילאיי, והפעם בכלל לא בעבודה על תמונות. זה החלק שמופיע פה בצד שמאל, החלק של המפה שהרכב האוטונומי משתמש בו. אז למה בעצם אנחנו צריכים מפה? זה אפשרי לקבל את כל המידע הנחוץ לנהיגה אוטונומית מהסנסינג, מכל החיישנים שמסביב לרכב, אבל להגיע לרמת איכות מספקת עם כמות טעויות מספיק נמוכה ברמת ה-AI שיש היום, זה לא ריאלי. בשביל זה אנחנו נותנים לרכב מפה שנותנת לו המון מידע שיכול להיות מחושב מראש ועוזר לו לנהוג. א', סקייל, אנחנו רוצים למפות את כל הכבישים בעולם, לנסוע בכל מקום. דבר שני, העדכון של המפה. המפה צריכה לייצג את המציאות ולהתעדכן כשהכבישים משתנים, כמה שיותר מהר, להתעדכן כמה שיותר מהר כשהכבישים משתנים. והדבר האחרון זה הדיוק. אנחנו רוצים את המפה המדויקת ברמת דיוק של סנטימטרים, איפה כל דבר נמצא בעולם. אז הגישה הנפוצה של שאר החברות היא מיפוי בעזרת מערכות יקרות ועבודות סימון ידניות. אז גם למובילאיי יש מערכת כזאת שממפה בעזרת לידאר, INS, שזה GPS מאוד מדויק, מצלמות מכל המסביב וסימונים ידניים של האובייקטים אחר כך. אבל אנחנו משתמשים בזה לגראונד טרוס עבור הפיתוח של המפות. אז הפתרון הזה הוא אמנם מאוד מדויק, אבל הוא גם מאוד יקר, כל הסטאפ הזה וכל הרכב וכל העבודה היא מאוד יקרה, וזה גם בכלל לא סקיילבילי, כאילו אי אפשר למפות ככה את כל העולם, אפשר אזור מסוים שעושים בו דמו, שנוסעות בו מכוניות, אבל מכוניות כאילו שמוגבלות לאזור מסוים, אבל הוא לא מתעדכן הפתרון הזה. זאת אומרת, אם יש איזשהו עדכון עם שינויים בכביש, צריך את כל הסטה מחדש, לנסוע מחדש, להקליט, לעבוד על זה, זה לא משהו שמתעדכן. אבל רק למובילאיי יש פתרון בדיוק בשביל הדבר הזה. אז אנחנו יוצרים מפה מקראוד סורס. יש מיליוני רכבים שנוסעים עם המצלמה של מובילאיי, שדיברנו עליה בהתחלה, שמצלמת את הכביש. השנה חגגנו מסירה של 100 מיליון צ'יפים כאלה עד היום. אז המערכות החדשות של מובילאיי כוללות גם GPS ומודם סלולרי שמותקנות בלא מעט דגמים של יצרניות הרכב, ותוך כדי הנסיעה הן אוספות את המידע שהרכב רואה, כולל האובייקטים, קווי הנתיב, איפה נוסעים, כל מה שרואים מסביב.
אז אנחנו דוחסים את המידע הזה ומעלים אותו לקלאוד שלנו, עושים אגרגציה לכל הנתונים מאלפי המכוניות שנוסעות בכל מקום, ומזה אנחנו מייצרים מפה מאוד מדויקת, שבסופו של דבר נשלחת חזרה לרכבים, שהרכבים עושים מה שאנחנו קוראים לוקליזציה, הם מבינים לפי הסנסינג של מה שהם רואים מסביב, בהתאמה עם המפה, בדיוק איפה הם נמצאים, ויכולות היגוי יותר טובות, יכולות מידע ועוד המון שכבות מידע, שאין להם דרך לקבל בצורה אחרת. אז לחבילת המידע שאנחנו שולחים, אנחנו קוראים RSD, שזה Road Segment Data, אז מידע שעבר דחיסה מאוד חכמה, כך שישקול רק 10 קילובייט לקילומטר, ואפשר לראות פה הטלה של האובייקטים בחזרה לקליפ, אז כל מה שצבוע בצהוב, בצבעים, זה המידע שאנחנו בעצם הוצאנו, ובצד ימין אפשר לראות את זה בטופ ויו. אז כמו שאמרתי, אנחנו מקבלים המון מידע, הנה התצוגה של המידע מאירופה משנת 2011, ומידע שהגיע מארצות הברית, כולל מספרים פה, אנחנו בממוצע מקבלים 25 מיליון קילומטר של כבישים ביום, ו-4 מיליארד קילומטרים בשנת 2021, כשהיום הקצב הזה כל הזמן עולה, היום הוא כבר עומד על 40 מיליון קילומטר ביום. אז איך בעצם לוקחים מידע שבעצם עכשיו בלי תמונה, ככה זה באמת נראה כשזה מגיע מרכב, זה רק הקווים, האובייקטים שאפשר לשחזר כאילו את איך שזה נראה בנסיעה, אבל בעצם איך ממידע כל כך דחוס וספרסי מגיעים למפה כל כך מדויקת. אז אני אתאר את התהליך באופן כללי. אז נניח שאנחנו רוצים למפות את האזור של הצומת הזה, אנחנו עושים query לדאטאבייס של כל הנסיעות שבסביבה, לפי ה-GPS שלהם, ומתאימים אותם אל הכבישים שהם נסעו. אבל רמת הדיוק של GPS היא לא מספיק טובה, הנסיעות פה מרוחות על כל רוחב הכביש, זה כאילו טעות של כמה מטרים. אז קודם כל אנחנו עושים מה שנקרא alignment, אנחנו מיישרים את כל הנסיעות, מריצים אלגוריתמים איטרטיביים, סטטיסטיים שמתאימים את כל הנסיעות אחת לשנייה, כך שהם יסכימו על המיקומים של האובייקטים השונים בעולם, ובעצם מעבירים את כל הנקודות הדגימה למערכת קואורדינטות מדויקת אחת, ואז עכשיו אפשר כבר לראות פה את הקווים הסגולים, את הקווי נתיב שרואים, ואפילו את הקווים האדומים של איפה הרכבים נסעו, שזה כבר יותר מסודר ביחד במקום הגיוני. בשלב הבא אנחנו ממדלים מכל הענני נקודות האלה, בעיקר בעזרת רשתות ואלגוריתמים אחרים, את הענני נקודות לספליינים ולאובייקטים במפה, כולל לדוגמה קווי נתיב, גבולות הכביש, שלטים, רמזורים, מעברי חצייה. ולמרות שהתצוגה פה, אנחנו מסתכלים עליה בדום מימד מלמעלה, בעצם כמובן כל הדבר הזה הוא בתלת מימד, כל המחלף הזה, אם זזים בתצוגה אפשר לראות גם את הגבעים של הדברים. אז אנחנו מוסיפים עוד ועוד שכבות מידע למפה, כולל איפה באמת נוסעים, מה שאנחנו קוראים ה-drivable path, סמנטיקות וקשרים, כמו לדוגמה הקשרים בין הנתיבים לרמזורים הנכונים שמתאימים להם, נקודות עצירה, השתלבויות, זכויות קדימה, מהירויות חוקיות, כל מיני חוקים ביחס לכביש שהרכב צריך לדעת, וגם כל מיני סטטיסטיקות כמו מהירויות אופייניות בכביש, לא רק המהירות החוקית, כי בסוף בשביל שרכב ייסע כמו שצריך בכביש יחד עם מכוניות, הוא לא רק צריך לדעת מה המהירות החוקית, הוא צריך לדעת גם מה לצפות מההתנהגות בסביבה הזאת.
אחרי זה אנחנו אורזים את כל המידע הזה בדאטאבייס, ומשם עבור הלקוחות השונים אנחנו חותכים אותו לווקטור טיילס של קילומטר רבוע, ועל פי ה-API עם הלקוחות השונים אנחנו מעלים אותו לשרתי הפצה לרכבים. ולציין שרכב בגלל מגבלות החומרה הוא מחזיק רק מפה של הסביבה שלו. למשל הוא נוסע פה אז הוא מחזיק את הריבוע הזה, ואז יש לנו אלגוריתמים חכמים שכל פעם שואבים אליו את המפה של הטיילים הבאים שיש סיכוי שהוא יתקדם אליהם. אוקיי, אז נצלול קצת לפרטים של המערכת הזאת שמייצרת את המפות. כמובן שהרוב המוחלט של המערכת כתוב בפייתון. אני לא בטוח שאני מכיר משהו שלא, חוץ מהפרונט-אנד של ה-UI שלנו. משתמשים בכל החבילות החשובות, כמו NumPy, Panda, SciPy, לאלגוריתמים, ב-TensorFlow ו-PyTorch לרשתות. והדבר הזה מאפשר לנו סקייל פיתוח מאוד מהיר, ממחקר לפיתוח לפרודקשן, במערכת שכל הזמן מתקדמת ומשתנה, שלא יאומן כשמסתכלים אחורה איפה היינו לפני 4 שנים ואיפה אנחנו היום. כדי לאפשר את הפיתוח המהיר והריצה היעילה של המערכת שלנו, בנינו פריימורק שקראנו לו נימבוס, שהוא קצת דומה לאיירפלואו מי שמכיר, אבל מותאם מאוד לצרכים שלנו, שבו אתה מגדיר קונפיגורציה של דאג, של גרף תלויות בין השלבים השונים, ומאפשר לשלבים שונים לרוץ במקביל או אחרי השלבים שהם תלויים בהם, וגם מאפשר פיתוח מאוד נוח לכל צוות, שכל צוות מפתח את הסטפ המסוים שלו, ויכול לעשות מה שאנחנו קוראים פורק למפה קיימת, זאת אומרת שאתה יכול לקחת מפה ולהריץ שוב ושוב רק את החלק שלך במפה, בלי בעיה, ולפתח אל מול הקוד שלך, בלי להיות כל הזמן תלוי בכולם. בשביל להבין מה קורה במפות, וגם עבור המפתחים, גם ללקוחות, גם לבדיקות, לא מספיק לנו רק לוגים, בנינו מערכת ויזואליזציה שקראנו לנבו, שבה אפשר לראות ולעקוב אחרי המצב של הריצות השונות, והשלבים השונים שולחים מידע ויזואלי בקלות, וככה אפשר לדבק בקלות את כל מה שקורה במפה לאורך שלבי התהליך. אוקיי, אז מיפינו אזור קטן, את הצומת הזאת, אבל מה קורה כשרוצים למפות אזור יותר גדול? אז הנה לקחתי את המפה האחרונה שרצה שבוע שעבר, על האזור שאנחנו נמצאים בו עכשיו בכנס. מפה של 8.5 על 8.5 קילומטר, אז בדקתי אם היא יוצרת ממידע של 310 ג'יגה בייט של אינפוט, אחרי שפתחנו את הדחיסה של מה שהגיע מכוניות. חבילות מידע שנשלחו על ידי כ-155,000 מכוניות שנסעו על 2,700 קילומטר של כבישים, כך שבסך הכל יש לנו 425,000 קילומטר נסועה ו-2.3 מיליארד נקודות מידע. אז דבר כזה כבר אי אפשר לחשב אותו בזיכרון או ביכולות חישוב אפילו של מחשבים חזקים, וחייבים לעבור לעבודה לביג דאטה בקלאוד. אז לצורך כך אנחנו משתמשים בחבילה שנקראת ספארק של אפאצ'י, החבילה הנפוצה ביותר לחישובים מבוזרים על קלאסטרים של מחשבים, שמאפשרת עבודה נוחה על דאטה פריימים כמו של פנדס, אבל קצת יותר מסובך. אז עוד רגע נצלול פנימה להבנה של ספארק ולדוגמאות קוד, אבל לפני כן עוד שני עניינים בקשר להתמודדות עם ביג דאטה. מבחינת שמירת המידע, אנחנו צריכים להשתמש בפורמטים שמתאימים לביג דאטה מבוזר, ומשתמשים בעיקר בפרקטים, זו עוד חבילת אפאצ'י שיוצרת שמירה של המידע, של מידע מבוזר, אחיד בין שפות תכנות שונות, שהתכונות העיקריות מבחינתנו הם א', היעילות והדחיסה שלו על הזיכרון הרב שאנחנו שומרים ב-S3 של אמזון ומשלמים עליו, על טרות, פטות,
תראות נראה לי. ובית, היכולת לשמור טבלה כאוסף של קבצים והיררכיה של תיקיות, שמאפשרת גישה נוחה ויעילה על ידי ספארק וגם על ידי פנדס ודברים אחרים. אז דיברנו קודם על מערכת נימבוס שמריצה את הגרף של החישוב שלנו, אז בעצם עכשיו כל שלב בחישוב הוא אפליקציית ספארק בפני עצמו, כל שלב כזה יכול לבצע את החישוב על מאות ואלפי קורים במקביל, ותלוי בצורך שלו ובכמויות המידע שהוא מאבד, כל שלב מחליט על הסקייל שלו בשביל היעילות שלו. אוקיי, אז ניתן לכם טיפה טעימה מהתכנות בספארק והתמודדויות שיש כשמתעסקים בביג דאטה באמת. אז בספארק יש מכונה אחת שנקראת הדרייבר, שהיא בעצם מריצה את המיין של התוכנה, אבל היא רק מייצרת את גרף החישוב שהוא בהמשך ירוץ על וורקרים שונים, והדרייבר מנהל את הריצה הזאת ועוקב אחריה. יצירת גרף החישוב נקראת lazy execution, שבעצם פקודות בספארק מתחלקות לשני סוגים, טרנספורמציות שרק מוסיפות עוד לוגיקה לגרף החישוב, ו-actions שברגע שקוראים לפקודה כזאת גרף החישוב מתחיל להתבצע לפי הנה ככה נראה גרף חישוב פשוט בתוך הספארק UI. גם הטרנספורמציות מתחלקות לשני סוגים, טרנספורמציות ישירות ושאפלס. כל עוד לא צריך אינטראקציה בין שורות מידע שונות, ספארק עושה אופטימיזציה של גרף החישוב והופך רצפים של טרנספורמציות ישירות לשלב אחד שנקרא סטייג', כמו שרואים פה. יש פה מאפ ויוניון וכל הדברים, אבל בעצם כל הדבר הזה הוא לא, ספארק לא מבצע אותו כאילו פקודה פקודה ככה, אלא בעצם על שורת מידע הוא יבצע ברצף את כל החלק שאפשר לעשות ברצף שהופך לסטייג' אחד. ורק כשמגיעים לשאפל, כמו שאנחנו רואים פה של ג'וין או של גרופ ביי, אז הוא עושה אותם, אבל צריך לדעת ששאפל זה דבר הרבה יותר יקר. הוא גם עולה בנטוורק טראפיק בין המחשבים, צריך להעביר את המידע בין המחשבים השונים, וגם כי כשמגיעים לשלב הזה, אז צריך לחכות לשלבים הקודמים שהם יסיימו, ובעצם לפעמים כשהמידע שלנו לא מחולק טוב, כשיש סקיואינג, אז מאוד מעט את התהליך וצריך לחשוב על זה ולאפטם את זה, ובאמת אפשר תוך כדי הכתיבה בספארק לחשוב איך מקטינים את הגודל של השאפל ואיך עושים דברים בצורה הכי יעילה בסדר הנכון. עכשיו נדבר על PySpark. ספארק היא חבילה שכתובה בסקאלה, זה סוג של ג'אווה שמתקמפל לאותו דבר ב-JVM, ו-PySpark היא חבילה שעוטפת את ספארק ומאפשרת לנו לכתוב את הקוד שלנו בפייתון. אבל מוסיפה שכבה של סיבוך, כמו שרואים פה בתרשים, אנחנו מחזיקים אובייקט שנקרא Spark Context, הוא ה-entry point שלנו לספארק, אבל הוא מתקשר עם האובייקט ה-JVM-י, כל זה בתוך הדרייבר, והאובייקט הזה מתקשר עם האובייקטים ה-JVM-ים שנמצאים במכונות של הוורקרים, שכשהם צריכים לעשות חישוב בפייתון, אז הם פותחים פרוססים של פייתון על המכונות ובהם הם עושים את החישוב. אז עכשיו נראה קצת קוד שמדגים צורות שונות של איך צורות שונות של הכתיבה של הקוד בספארק משפיעות מאוד על הביצועים של המערכת. אז הנה הקוד שלנו שבו אנחנו קוראים דאטה פריים. התחלנו מראש את הספארק קונטקסט, ספארק סשן, שהוא מחזיק 640
קורים מפוזרים על פני עשרות מכונות. ועכשיו אנחנו קוראים את הפרקט של הדאטה. בשלב הזה בסך הכל עושים פה את האקשן של אקאונט, שמראה לנו שיש פה בדאטה פריים הזה 200 מיליון שורות. זה משהו שאי אפשר, אי אפשר להחזיק בכל טבלת פנדס או משהו כזה. עכשיו אנחנו רוצים לנרמל את הדאטה לפי פונקציית צפיפות של התפלגות נורמלית. אז האפשרות הראשונה היא לכתוב Python UDF רגיל. UDF זה User Defined Function. אנחנו כותבים את הפונקציה בפייתון, משתמשים ב-SciPy לעשות את החישוב, שמים דקורייטור של UDF עם הכרזת הטייפ של ההחזרה. ובעצם מה שקורה פה, כמו שאמרנו, החישוב הזה עבור כל רשומה, הספארק לוקח את הערך מה-JVM, עושה לו סיריאליזציה לפייתון, מריץ עליו את הפונקציה ומחזיר אותו חזרה ל-JVM, והחישוב הזה לוקח לנו 64 שניות. אז יש אפשרות יותר טובה, שיש ל-PySpark פונקציה שנקראת Pandas UDF. יש פה אופטימיזציה שבה עובדים על הדאטה בצ'אנקים של 10,000 שורות, אם אני לא טועה, ומקבלים אותם גם לתוך הפונקציה וגם חזרה כ-Pandas Series או Data Frame, תלוי בצורה שמשתמשים בפונקציה. וחלק מרכזי באופטימיזציה זה בעצם שימוש בחבילת Arrow של אפאצ'י, שמה שיפה בחבילה הזאת שבמקום להעביר את המידע עצמו בין הפרוססים, הוא בעצם לוקח מידע שכבר יושב על ההיפ בשפה אחת, ויוצר לו רק את המעטפת בשפה אחרת, ככה שהפוינטר, כמו אנחנו מחזיקים וקטור בנאמפי, בסוף זה בסך הכל פוינטר לזיכרון עם כל הערכים, ככה שהערכים עצמם הם משותפים בזיכרון בין השפות השונות, והוא רק עוטף את המצביע אליהם בין השפות שונות, ככה שלא צריך באמת להעביר ולסטרלז את כל הזיכרון הזה. אז הנה פה השתמשנו בפנדס UDF, כל פעם קיבלנו סיריס שלם וגם הרצנו וקטורית את החישוב של סייפאי, ולהריץ את אותה פקודה לקח לנו עכשיו 6 שניות במקום 64 שניות. ויש אפילו דרך עוד יותר מהירה, לפעמים אפשר להצליח לכתוב את הפונקציה על ידי הפונקציות בילטין של PySpark, ואם מצליחים לכתוב את זה ככה, אמנם זה פחות קרי, ולפעמים כדאי לשמור את זה לשלבי האופטימיזציה או לכל מיני פונקציות יוטיל כאלה, אבל אם כותבים את המימוש בפונקציות שהן בעצם פיור ספארק, חוסכים לגמרי את המעבר לפייתון, וכל הדבר הזה רץ ישירות על ה-JVM, כמו כאילו וקטוריה ל-JVM, ובדוגמה הזאת, במקום ה-64 שניות או ה-6 שניות, זה לקח לנו רק שנייה וחצי לעשות את אותו חישוב. עכשיו אני רוצה להראות דוגמה אחרת של שינוי בחשיבה ובקוד כדי להתמודד עם ביג דאטה. בדוגמה הזאת אנחנו רוצים לקחת שני דאטה פריימים ענקיים, אחד של הרמזורים ואחד של הנקודות עצירה, ולבצע חישוב עבור כל נקודת עצירה אל מול הרמזורים שנמצאים במרחק של עד 50 מטר ממנה, בשביל למצוא איזה רמזורים רלוונטיים לנקודה הזאת. אז כאן בקוד אנחנו קוראים את שני הדאטה פריימים הענקים האלה, עושים ג'וין בין הטבלאות, בעצם מקבלים את כל הזוגות הרלוונטיים עם תנאי שמגדיר שהמרחק בין הנקודות הוא המרחק בערך מוחלט קטן מה-50 מטר, ואז עבור כל נקודה כזאת לפי ID בעצם לוקחים גרופים של הקבוצות האלה, לוקחים קבוצות עבור כל סטופ פוינט כזה ומפעילים פונקציה, פה זה גם קריאה לפנדס UDF כזה שעובד על קבוצות, בעצם הפונקציה הזאת calculate relevance היא רצה על כל קבוצה כזאת ומחזירה לנו את
את האוטפוט שלה של הקשרים, ואת זה אנחנו כותבים בחזרה לפרקט, שזה בעצם האקשן שמריץ פה את הקוד הזה. אז מה הבעיה בקוד הזה? שבעצם כשספארק עושה את הג'וין הזה, והוא עם התנאי של המרחק, הוא לא יודע מראש לחשב האם התנאי הזה מתקיים או לא. ואז במצב כזה, אם אנחנו קוראים כל אחד מהדאטה פריימים האלה כאלף פרטישנים, כאלף חלקים, אז בעצם אמרנו שספארק לא יודע מראש לחשב את התנאי הזה, וכשקראנו את שני הדאטה פריימים האלה, כל אחד הגדרנו נגיד שהוא נקרא באלף חלקים, שזה סביר מאוד, אלף פרטישנים, אז בעצם אחרי הג'וין הזה יהיה לנו מיליון חלקים לדאטה פריים, כי ספארק פשוט ייקח את כל אחד מהזוגות האלה, בעצם יעשה מה שנקרא קרוס ג'וין, יעבור על כל הזוגות ויבדוק אם הם רלוונטיים. והחישוב בצורה הזאת יכול לקחת כמה שעות. אז בשביל לפתור את זה כתבנו את הפונקציה הבאה, שבעצם לוקחת כל אחת מהטבלאות, מחלקת בעצם את העולם לתאים של 50 מטר לפי הפרמטר של המרחק. בעצם בשתי השורות הראשונות אנחנו מוסיפים את התאים של בעצם ה-ID של התא על ידי חלוקה שלמה של המיקום שלנו בגודל של הסל. ועכשיו בעצם כשאנחנו מסתכלים פה, לא יודע כמה רואים, אבל הקשרים האלה, כשאנחנו מניחים בעצם לפי גם זה התנאי שעשינו קודם, שזוגות יכולים, אם יש זוגות שהם במרחק של 50 מטר, או שהם באותו התא שאני נמצא בו, או שהוא באחד מהשמונה תאים השכנים, זאת אומרת זה בתשיעה הזאת, לא יכול להיות שיש משהו שהוא נמצא בתא יותר רחוק מהתשיעה הזאת. אז בעצם פה במרכז הקוד אנחנו מחשבים לכל אחד מהתאים האלה את כל תשעת השכנים, ועושים פקודה שנקראת explode. זאת אומרת עכשיו במקום כל שורה בדאטה פריים, יש לנו עכשיו 9 שורות, כל אחת מהן עם ה-ID של התשעה תאים שרלוונטיים, ואנחנו זורקים את שאר העמודות, כי הן לא חשובות לנו, הן בעצם רק חלק מהחישובי ביניים. אז עכשיו נחזור לקוד שלנו, ונוסיף לכל אחת מהטבלאות את הקריאה לפונקציה הזאת שמוסיפה לה את השדה של הסל ID, ועכשיו הג'וין הזה שבו התנאי הוא על שוויון, ספארק יודע לעשות אותו מראש כמה שנקרא sort merge join. בעצם אנחנו נשאר עם האלף אולי אלפיים חתיכות ביחס למה שעשינו קודם, והוא יודע מראש ליישר את הדאטה ולעבור עליו ב-O של N ולא ב-O של N בריבוע. ובאמת דבר כזה מניסיון שיפר לנו קוד מ-4 שעות ל-4 דקות. עכשיו נדבר על מה קורה. כמה זה השפיע מבחינת נפח של הדאטה שזרקתם את הדאטה? לא בטוח שהבנתי את השאלה. זה האקספלוד שכפל הרבה מהדאטה, לא? אקספלוד כאילו שכפל את הדאטה פי 9, בסוף זה O של 1, אבל שכחתי באמת, אתה צודק, שכחתי משהו אחד. אבל אחרי התנאי אתה נשארת עם אותם הזוגות. זה חישוב זמני כחלק מהתהליך. בסוף מה שהזכרת לי שבעצם הוספנו פה עוד שורה, שבעצם נכון שקיבלנו גם קצת שורות, קצת זוגות שהם טיפה יותר רחוקים מ-50 מטר, כי אולי הם בסל הבא, אבל בעצם עכשיו כשאנחנו עושים פילטר שוב על אותו התנאי שאומר שבאמת יש מרחק של 50 מטר, גם הפילטר הזה הוא טרנספורמציה ישירה שבסך הכל מורידה חלק מהשורות. כל התהליך הזה הוא מאוד יעיל, והחישובי ביניים האלה הופכים להיות מאוד יעילים. בסוף נכנסתי לפונקציה הזאת עם אותו האינפוט בדיוק, רק 4 שעות קודם. אז מה קורה כשאנחנו רוצים להוסיף לוגים לקוד שלנו?
אז בעצם כל הקוד שראינו פה, כולל בתוך הפונקציה שראינו, אם נוסיף שורות לוג, כל השורות האלה יקרו לפני שהקוד בכלל יתחיל לרוץ, כי כמו שאמרנו, הכל פה זה טרנספורמציות, השורה הראשונה, זה, השורה האחרונה זה האקשן, נוסיף פה שורות קוד, עוד לא התחיל כלום, וסתם היו שם לוגים, הם לא נתנו לנו הרבה מידע. הקוד היחיד פה שרץ, שאפשר להוסיף בתוכו שורות לוגים, זה באמת בתוך הפונקציה הזאת, Calculate Relevancy, שהיא בסוף פונקציה שכתובה, שתרוץ על הוורקרים, וגם שם יש הרבה אתגרים של איך לעשות לוגים בתוך פונקציות כאלה. אז קודם כל בשביל לוגים מהוורקרים בצורה נוחה, אנחנו מגדירים handler ששולח את הלוגים לשירות Elasticsearch חיצוני, מנואל, של LogZio. וכשמפתחים מוסיפים שורות לוג לקוד שלהם, הם חייבים לשים לב שסתם לוגים מתוך הקוד יכולים לשלוח מיליוני שורות, וזה על הפנים. אז לכן אנחנו מאוד משתדלים לשלוח, לכתוב לוגים רק עבור תנאים מסוימים או עבור נפילות או דברים כאלה. ועוד אתגר מעניין שהיה לנו, שלא ניכנס אליו עד הסוף, אבל באמת זה היה איזה פינה שרצינו, בעצם רצינו להתחיל את הלוג הנדלר הזה על כל אחד מהוורקרים, אבל בעצם אנחנו רוצים להתחיל אותו פעם אחת לכל הוורקרים, זה עשרות פעמים, ולא מיליוני פעמים עבור כל גרופ, עבור כל קבוצת מידע שמגיעה. אז שמרנו משתנה גלובלי שמגדיר את ההתחול רק פעם אחת, אבל מכיוון שבספארק הקוד פייתון שלנו מגיע לוורקר בכמה דרכים שונות. חלקו נשלח מראש לוורקרים ועושה אימפורט על הוורקר. וחלק נשלח בקלאוד פיקל עם הסקופ של הפונקציה וכל הערכים של המשתנים שלה, תוך כדי כשהפונקציה עצמה רצה. ומצאנו פעמים שפשוט אנחנו פונים למשתנה גלובלי כזה, ויש לו בעצם כל מיני אינסטנסים שונים. והפתרון שמצאנו לזה, שאפילו פתרון שמצאנו בתוך המימוש של PySpark עצמו, זה בעצם ממש, אפילו שהפאפ 8 מאיר על זה, אנחנו בתוך המודול עצמו עושים אימפורט למשתנה, ומוציאים ממנו את ולוקחים את המשתנה הזה, וככה אנחנו בטוח מקבלים את האינסטנס הנכון שאנחנו מתכוונים אליו, על כל הפרוססים של הוורקרים. עוד אתגר בספארק זה להבין בכלל את הקריסות והסטאק טרייסים, כי בספארק הסטאק טרייס הוא משהו מפלצתי, אני יודע שלא מבינים פה את השורו, את הטקסט, אבל כל החלק הראשון הוא חלק פייתוני, אחרי זה כל החלק הבא הוא חלק JVM-י, כשגם פה יש את החלק של הדרייבר, החלק של הוורקרים, לפעמים עשרות ומאות פעמים, אלפי פעמים, ואפילו זה חתוך כזה עם כמה more lines and truncated, וגם זה, אחרי זה, צריך להבין מה קרה שם, וגם הנפילות, כשאנחנו עובדים בצורה מבוזרת, יכולות להיות מהרבה סיבות, אמנם לפעמים זה באמת exception בקוד שלנו, של הפייתון, אם הגיע דאטה חדש מסוג שלא התכוננו, או משהו באמת בקוד שלנו, אבל הרבה פעמים הבעיות, יכולות להיות דברים כמו זיכרון שהתמלה בוורקר, ספוט טרמינשן, שזה אומר שאנחנו משלמים לאמזון על מכונות יותר זולות, אבל הם יכולים לקחת לנו אותם חזרה כשהם צריכים אותם. כשספארק בעיקרון יודע להתמודד עם זה ולהעביר את החישוב למכונה אחרת, אבל עד גבול מסוים ועד מקרים מסוימים. לפעמים, לדוגמה, הדרייבר נתקע, אפילו בגלל אפליקציה אחרת שרצה על אותה מכונה ולא בגללך, אז מאוד קשה להבין מה בעצם קרה, והאם זה משהו שאתה רק צריך להריץ שוב או לשנות דברים. אז הנה דוגמה לנפילה שהייתה לי לפני שבועיים. אם אנחנו מסתכלים על החלק הפייתוני, בעצם הוא לא אומר כלום, כי זה פשוט הפנייה לאקשן, שכרגע רץ, אבל זה בכלל לא אומר לנו למה הייתה נפילה. נמשיך לכל החלק ה-JVM-י, ובתוכו אפשר למצוא איזה רמז פה שאומר שיש סטייג' מסוים שנכשל את הכמות המקסימלית של הפעמים שמותר, אבל זה גם לא אומר לנו למה.
אז באמת אנחנו הוספנו בתוך נבו, בתוך ה-UI שלנו, ויזואליזציה של מידע שנשאב מהנתונים של הקלאסטר באמזון, ומראה מה קרה. אז אפשר לראות פה כל המשולשים החומים האלה פה למעלה, לפי המקרא הזה, זה אומר שהמכונות שלי תוך כדי הריצה כל הזמן קרסו על זה שהתמלה להם הזיכרון. ובאמת גילינו שזה, גילינו באג שאנחנו נתקלנו בו של דליפת זיכרון בטנזור פלו, שזה באמת הפעם הראשונה שניסינו להריץ את איזושהי רשת מסוימת, ופשוט היינו צריכים לעקוף את הבאג הזה בטנזור פלו, אבל באמת זהו, חלק מהאתגרים. עוד פיצ'ר שהוספנו הוא לתפוס סוגי נפילות מסוימים שאנחנו כבר מכירים, כמו למשל no space left on device, שזה כאילו, זה האקספשן, אבל מה זה אומר? אז אנחנו תופסים את האקספשנים האלה וזורקים בחזרה עם הסברים והפנייה לוויקי, שבוויקי הזה מסביר מה זה אומר, מה הסימפטומים, ממה זה נגרם, איך אפשר לטפל בזה, ואיך לוודא שזאת הבעיה. אני יושב פה צבי, שנראה לי רוב הקרדיט שלו על כל המנגנונים האלה. אוקיי, אז גמרנו עכשיו לתת טעימה מהאתגרים של הביג דאטה והספארק. נחזור קצת לזום אאוט של העבודה על המערכת שלנו, שכאמור אמורה למפות לא רק אזור קטן של עיר, אלא את כל הכבישים בעולם. אז למרות שכבר מפה אחת זה עבודה על ביג דאטה עם ספארק, זה לא פיזבילי להריץ ככה מפה של יבשת שלמה או של העולם כולו, ולכן בשביל למפות את כל העולם אנחנו מחלקים את כל העולם לסלים של כ-16-16 קילומטר, ובשביל זה יש עוד מערכת שלמה שמנהלת את המיפוי הזה ומחברת את כל התאים האלה למפה אחת, שאפשר לראות פה את המפה שיצרנו של כל אירופה, שאם תשימו לב באנגליה כל אחת מהנקודות הכחולות פה בצבעים השונים זה בעצם סל אחד כזה שעדיין רץ בזמן שלקחו את הסקרינשוט הזה. אז אנחנו מדברים פה על עשרות אלפי סלים כאלה. אז המערכת הזאת מחלקת את העולם לחלקים ומנצחת על כל שלבי הריצה, כולל מוניטורינג, ניהול נפילות וריטראי, ואפילו פתיחה אוטומטית של באגים למפתחים הנכונים לפי השלב שבו הייתה נפילה. כי בסקייל כזה אי אפשר לעשות כמעט שום דבר בצורה ידנית. לכל תא כזה של מפה יש חפיפה עם התאים שלידו, ותאום של המערכת ככה שאזור אחד לא ישתנה במקביל על ידי כמה תאים, ובעצם כל אזור החפיפה זה האזור שבו אנחנו תופרים את המפה אל המפה הגדולה, ושם האלגוריתמים מחליטים איפה בדיוק הכי נכון והכי חלק לחבר ולסדר את הדאטה ככה שהמפה בסוף תהיה משהו אחד גדול. אז המערכת הזאת גם בנויה מהרבה מיקרו סרוויסים שרצים על קונטיינרים שונים וכולם בפייתון. מחזיקים מידע בכל מיני דאטאבייסים ומדברים ביניהם בתורים של קפקא. וגם לזה יש אינטרפייסים ב-UI שלנו בנבו לשליטה ולבקרה של המערכת. אז למרות שהמצב מדהים ובנינו מערכת מדהימה, יש לנו עדיין אתגרים, המון אתגרים מעניינים לפתור, כגון אופטימיזציות ושיפור זמני ריצה והורדת המחיר, הוספת סיגנלים חדשים למערכת וקיצור הזמן עד שהמפה מתעדכנת מאז שיש שינויים בכביש, שזה הפרויקט שכרגע אני עובד עליו, שכולל בניית מערכת ורשתות לזיהוי הבדלים בין המידע שהגיע מרכבים חדשים לבין המצב של המפה כרגע, כולל מערכת שליטה בקצב זרימת המידע מהמכוניות וכשיש חשד או צורך במיפוי חדש, וכולל ניהול של המפה בשלבים השונים,
לדוגמת אינוולידציה של האזור הזה, או מיפוי מחדש, וכשכבר הגיע מספיק מידע חדש, וכל מיני דברים כאלה, אם אפשר לראות פה תמונות של בדיוק מאותו מקום, עם כל הכביש פתוח, ועם אזור בנייה שסגר פה חלק מהכביש. זהו, אז אם יש פה מפתחים מעולים מכל הקשת של התחומים, מוזמנים להצטרף אלינו, לקחת חלק ביצירת העתיד של התחבורה, כולל מפתחי סופטוור, אלגו, משין לרנינג, דאב-אופס, סק-אופס, פול-סטאק, יש אצלנו באמת הכל, כולל CPP ואמבדד בתוך הצד שהוא בתוך הרכב עצמו. לא חסרים אתגרים מעניינים. זהו, תודה רבה. שאלות? זאת באמת מפה שיצרתי בתל אביב עם עם הפוליגון של הסמל של מובילאיי. כן. איך מודדים מה? אז יש לנו מערכות CI מאוד מסובכות בגיטלאב. באמת כולל ברנץ' פיתוח והקפאה שלו בערך פעם בחודש לגרסה, שבעצם יש לנו היררכיה שלמה של בדיקות שבשביל להיכנס לדב, אז אנחנו מריצים, המערכת מריצה הרבה מפות קטנות וכל מיני סוגים של סנריים. יש לנו פעם בלילה מפות יותר גדולות, ופעם בשבוע מפות עוד יותר גדולות, ופעם ב חודש בערך אנחנו סוגרים גרסה ומריצים עליה ממש כאילו סט עצום של מפות שעוברות, כל התהליך הזה עובר בדיקות, ולידציה והכל, וגם בעצם כל צוות בעצמו שמפתח אזור מסוים במערכת, הרבה פעמים מגדיר לעצמו את הטסטים שלו והוולידציה שלו ואל מול הגראונטרוט שלו, וככה אנחנו מנסים לשמור על המערכת כמה שיותר יציבה ופרודקשנית וכמה שיותר מהר לסגור את הסייקל מאז ש פיצ'ר חדש נכנס למפה ועד שהוא ממש מגיע לרכבים האוטונומיים שלנו שנוסעים בכל ישראל על המפה הזאת ונותנים לנו פידבק של איך זה עובד. זהו, באמת הייתי ראש צוות פרוסס בשלוש שנים עד לפני כמה חודשים, באמת עבדנו על כל האוטומציות של התהליך הזה, המפות האלה רצות ופותחות בגים למפתח הנכון עם מה שהוא קרה, נותנות דוחות של המצב, ובאמת לקוד מה? כחלק מה-CI שלנו יש טסטים שבודקים שהקוד עצמו עומד בפיילינט ודברים כאלה, אם זה עונה על השאלה. לא בטוח. עוד שאלה? המפות, התוצרים בסוף של התהליך הם שייכות למובילאיי אינטר, או שפר לקוח חברת רכב שלכל אחד יש את המפות שלה? אנחנו מייצרים מפות כל מיני לקוחות, אחד הלקוחות זה באמת רכבי ה-AV של מובילאיי, שזה באמת הפיתוח והמרקטינג של מובילאיי עצמה, והרובוטקסי שעוד מעט יצא וכאלה. יש לנו חברות רכב, שאני חושב שזה כבר מפורסם ב-CES, נגיד רכבי פולקסווגן, נוסעים היום עם המפה הזאת שהם שואבים לתוך הרכב כמו שהסברנו, אז אני לא יודע, כאילו, אני לא יודע ביזנסית, כאילו, האם כמה מפה היא שלנו ושלהם, זה בתוך ה... זה, אבל כאילו, בסוף, הם משתמשים במפות שלנו. אני חושבת שזה קצת סוטה מהעניין, אבל אני אנסה בכל זאת לשאול. אז בעצם, אתם מפתחים מפות שהן אז א', יש אצלנו אנשים שמתעסקים באבטחה ואני לא מאוד מבין גדול בתחום הזה. בסוף יש, כאילו, יש מודם סלולרי שקורא את המידע הזה, וכמה שידוע, לפחות במובילאיי מאוד מאמינים ברידנדנסי, שיש גם
סוגי חיישנים של המצלמות ושל הרדארים והלידרים והמפה, ומנסים כמה שיותר לעשות חוסר תלות ויכולת להסתדר גם אם אין לך את כולם. אני לא מספיק מבין בנושא של העצפנות והסייבר של רכב, זה לא התחוש. האם הלוגים שלכם זה אופן סוף? הלוגים של אנחנו כאילו בסך הכל כאילו ההתעסקות זה הגדרנו הנדלרים ששולחים את הלוגים לשירות של לוגזייר שהוא שירות בתשלום. אני לא חושב שהוצאנו בדיוק את הפתרון הזה של של הלוגים לאופן סורס. אז השאלה הייתה איך אנחנו מריצים את הספארק. בעצם באמת ספארק רץ על כל מיני סביבות של ספארק מנואל, אחד הנפוצות זה דאטה בריקס. אוקיי, לסיים את השאלה. אנחנו רצים על ספארק שאנחנו מנהלים בעצמנו, לא עם EMR ושירותים כאלה, על קלאסטרים של אמזון. יש לנו, כאילו יש לנו, כן, אני חושב שכן, שיש לנו שלבים של אינפרנס של רשתות שרצות על GPU, אבל אני חושב, אז לא דרך ספארק, אני לא בטוח, לא חושב שיש לנו חיבור בין ספארק ל-GPU. תודה רבה.